נהגים יקרים שלום, השמירה על כללי הבטיחות היא ערך עליון בנמל אשדוד. אנא הפיקו את המרב מסרט זה. סרטון בטיחות לנהגי קונטיינרים. אין לצאת מיטה הנהג בשטח נמל אשדוד, אלא לצורך אחד בלבד, פתיחת או סגירת פינים, אשר תבוצע אך ורק בעמדת פתיחת פינים. פתיחת דלת תא הנהג והשארתה פתוחה אסורה, גם במזג אוויר חם. הוראה זו מקבלת חומרה יתרה כאשר המשאית נכנסת לשטח ארוגות המחולות. אסורה הוצאת ידיים או רגליים מחלון הרכב. משאית טעונה במחולה הנכנסת לנמל, תעצור בעמדת פתיחת פינים לאחר הכניסה לנמל ולפני ההגעה אל ארוגות המחולות. יש להחנות את הרכב באופן בטיחותי, לצאת בזהירות מהרכב, אך ורק בשטח העמדה, ולבצע הוצאת פינים. לאחר העמסת מחולה, הנהג ימשיך בנסיעתו לעמדת סגירת פינים. רק בתוך העמדה, לאחר עצירת הרכב באופן בטוח, ניתן לצאת מהרכב ולבצע סגירת פינים. בעת עצירת הרכב לפתיחת או סגירת פינים, העמדה תהיה סטרילית מכל התעסקות או גורם שאינו מוגדר לפריקת או טעינת מחולה. לנהג המשאית אין היתר לצאת מהרכב באף מצב שאינו קשור לפתיחת או סגירת פינים. יודגש האיסור ליציאה מהרכב גם בעת עצירה בארוגה לטעינת מחולות. במקרה שבו דלתות המחולה פונות לכיוון תא הנהג, יש להגיע אל עמדת היפוך מחולה. בעמדת היפוך מחולה יש להישמע להוראות. לעצור מול הספרדר, להמתין לפריקת המחולה ולקבלת אישור מפורש להמשך הנסיעה. לאחר קבלת האישור, ניתן לבצע סיבוב לצורך היפוך כיוון של המסעית והמסת המחולה בכיוון הנכון. מהירות הנסיעה המרבית בנמל 40 קילומטרים בשעה. זאת בכפוף לתנאי השטח, להוראות הנסיעה בקטע הדרך, למצב הדרך ולתנאי הרעות. בעת הגעה לצומת יש לפעול לפי התמרורים וחוקי התנועה. הנסיעה בנמל היובל מותרת מכיוון מערב למזרח בלבד, כלומר מכיוון הים לכיוון העיר אשדוד. כל חוקי התעבורה חלים בשטח הנמל בדיוק כפי שהם חלים מחוץ לשטחו. לדוגמה, חל איסור מוחלט על דיבור בנייד תוך כדי נסיעה. עצירת מסעית תבוצע במקומות המותרים בלבד, ולאחר וידו כי הרכב אינו מפריע לרכבים אחרים או חוסם את שדה הראייה. יש להישמע להוראות בעלי תפקידים בנמל. לסיום, לבוש וציוד אישי. נהג מסעית הנכנס לשטח הנמל מחויב בנעילת נעלי בטיחות תקניות ובלבישת אפוד זוהר בצבע צהוב. על הנהג להצטייד בכפפות עבודה ובכובע מגן, למקרה שבו ייאלץ לצאת מהרכב בשטח תפעולי. יש להצטייד מראש בבקבוקי מים ובכל הציוד הדרוש במטרה להימנע מיציאה מהרכב. נסיעה טובה. לשאלות נוספות, אנא פנו למחלקת קצין בטיחות בתעבורה. זכרו, מחכים לכם בבית. סעו בזהירות.